מידד אף סמך זיין בשורה האחרונה של עמוד הקודם, אומר רב שמואל ברב יצחוק, אישה לא תטבול בנמל. מה זה נמל? אומר רשי, פורטו מקום שהספינות נקבעות, איפה שהמעגל של הספינות. למה לא? שמעלות טיט והטיט הזה חוצץ. אף על גב דאשתו לכן, אפילו שאתה מסתכל על האישה אתה רואה שאין עליה שום טיט. בכל אופן אני אומר, אם ברדיוני לא פעל, ברדיוני הכוונה שכשהיא השתכשכה, שכשכה רגליים במים ויצא, אז הטיט נפל. אבל אולי באמת לא עלה לטבילה, היה לך ציצה. וכאן מדברים בטיט כזה שהוא מאוד דווה ומאוד נדבק, שהוא חוצץ, כיוון שסתם טיט לא חוצץ. אומרת הגמרא, אבוי דשמואל עובד לבנתי מקבויז ביום ניסון ומפצה ביום תשרי. מה הכוונה? כדי להבין את זה צריכים להקדים שתי דינים, שתי דינים שיוצאים ממסכת מקבויז, כך רש"י מביא כאן. דין אחד, מי גשמים שהם נקראים נוטפים, אי אפשר לטבול בהם רק כשהם באשבורת. מה פירוש אשבורת? שהם כנוסים במקווה, שהם עומדים, אבל אם הם זוחלים אי אפשר לטבול בהם. לעומת המים של כל הנערות ומעיינות אפשר לטבול בהם אפילו שהם זוחלים. אבל כל נהר בימי ניסון, שזה אחרי החורף, כל החורף ירד הרבה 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 גשם, אז רוב המים שנמצאים בנהר הם מי נוטפים, שהם לא יכולים לתאר בזחילה רק כשהם כנוסים במקום אחד. אז לכן עובד לבנתי מקבויז ביום ניסון, ולא היה נתן להם לטבול בנהר. אבל ביום תשרי, שרוב הגשם, רוב המי גשמים כבר בטלו בנהר, אז אם אלה אפשר לטבול בנהר, אז הוא היה מכין להם כשהם היו הולכות לטבול בנהר מפצה. מפצה זה מחצלות, שילכו לנהר שלא יהיה להם חציצה של הטיט שנמצא שם. אז אפשר מפצה ביום תשרי. אומר רב גידלו, אומר רב, נתנה תבשיל לבנה, שכשעושים תבשיל יש שומן על הידיים, וטוב לו ואולסו, לא עלתה לטבילה. אף אגב דאשתו לי, כי עכשיו אין עליה שום שומן, אם הברדיוני לא הופעל, אולי תוך כדי שהיא שכשכה את עצמה ויצא מהמים, ירד ממנה השומן, אבל בזמן הטבילה היה עליה חציצה. אומר רומי ברחובי, אמר ריבדה דקוסילטה. מה זה ריבדה דקוסילטה? קוסילטה זה הכלי הזה שעושים איתו הקזת דם, וריבדה זה פצע. הפצע הזה שנהיה מהקזת דם, עד לא סיומה, עד שלושה ימים, זה עדיין רך ומחובר ונחשב כמו הגוף, כמו הבשר, אז לא יחייץ. מכאן ואילך שזה כבר מתייבש, בן אדם מקפיד על זה וחייץ. אומר מר עוקבה, ליפלוף שבו עין. ליפלוף זה הכוונה צועת העין. לך אינו חויצץ, יבש חויצץ. אומר תוסות, כל זה מדובר שזה בתוך העין, אבל אם זה מחוץ לעין, אפילו שזה לך זה חוצץ. אם עושה ניקרו יובש, משעה שמתחיל לירק, שהוא מתחיל להיות בצבע ירוק. אומר שמואל, כחול שבעין, נשים היו נוהגות לשים כחול או לרפואת העין או ליופי. אז הדין הוא, כחול שבתוך העין אינו יחויצץ. למה שבתוך העין אינו יחויצץ? כיוון שהוא בתוך העין, אז היא לא מקפידה על זה, להיפך, היא רוצה שזה יהיה. אבל שעל גבי העין שנמצא מבחוץ, שזה לרפואו, חויצץ. אם היו עיניה פורחות, אם העיניים שלה כל הזמן נפתחות ונסגרות, שאז מה אומר רש"י, זה שהיא כל הזמן פותחת וסוגרת את העיניים, זה מעביר את הכחול, אפילו על גבי העין אינו חוצץ. פירוש שני אומר רש"י, עיניה פורחות שיש לה כל הזמן דמעות בעיניים,
אז הדמעות מלכלכות את הכחול, ומילא הוא כבר לא חוצץ. אומר רבי יוחנן, פתחה עיניה ביותר, או עצמה עיניה ביותר, זה חציצה, ולא עלתה לטבילה. חזוני שיש לו צד לומר, שאולי המקום הזה, לא בגלל שהוא טבל ויש חציצה, אלא אולי ביחס למקומות האלה לא היה טבילה בכלל. אומר איש לוקש, או אישו לטיטבוי אלו דרך גדילוסו. אישה שבאה לטבול, היא לא צריכה מצד אחד לדחוק זרועותיה על בשרה, ולא רגליה ושוקע זה בזה, ומצד שני היא לא צריכה לפשוט את בית קמתיה וסתריה, אלא כמו שהיא הולכת כרגיל, כך היא צריכה לטבול. ואם לא נכנס מים למקום ה... לתוך הקמטים והביססטורים, לא אכפת לי. מה הראיה? כדתנן, זה משנה שנאמרה בהלכות סנגוי. בהלכות סנגוי כתוב, לכל מראי אין היה כהן. מקום שכהן רואה, הוא מטמא. מקום שהוא נמצא בביססטורים, הוא לא צריך לראות אותו. מה ההגדרה? הוא איש, כשהוא מרים את הידיים בבית השכי, עד איפה זה נקרא ביססטורים? כעודר, כמו אחד שעודר, אז הוא מניף את היד עם המעדר. בכזה גובה הוא צריך להרים את היד. מה שרואים נקרא גלוי. מה שלא נקרא, לא רואים, נקרא ביססטורים. וכשהוא מתכופף, כשיש לו נגע בביס הערבו, הוא צריך להתכופף כמו איסק זייסים. אישו בבית השכי נראית כהורגת. אז היה בית הריגה כזה שעומדים, ועל ידי עמידה מרימים את היד והורגים. וכשיש לה משהו בביס היובו, אז כשמניקו הזמנו, כמו אישה ששוחה כשמניקה את הבן שלה, לא יותר מזה. תוסת אומר שמניקו הזמנו זה שיעור לנגע שנמצא תחת הדד. על כל פנים, אתה רואה מפה שמקום שאין רגילות שהוא יהיה מגולה, הוא נקרא ביס הסטורי, ולא רואים שם את הנגע. אומר רבי בר אבונה, נימו אחס קשורו חוצצת. כשיש לך שערה אחת שאתה קושר אותה בעצמה, אז היא קשורה כל כך מהודק שזה חציצה. אבל שולוש, תיקח שלוש שערות ותקשור אותן בעצמם, זה לא מהודק, אין לו מחויצצויס. שתיים, אומר רבי בר אבונה, אני יודע אם זה נקרא מהודק או לא. ורבי יוחנן אמר, אנו, אין לנו אלא אחת. זאת אומרת, שתיים זה כבר לא חציצה. טוב, עכשיו, שערה אחת לא חוצצת. זה ההמשך. אומר רבי צרוק, דבר תוירו, רובו ימקפיד או לא בחויצץ. אם יש לו רוב השיער שלו קשור אחד אחד, זה מפריע לו, הוא מקפיד על זה, חויצץ. רובו ואינו ימקפיד או לא, זה לא מפריע לו, אינו חויצץ. וחכומים גזרו ורוג וגוזרו על רובו שאינו מקפיד, משום רובו היה מקפיד. וגזרו על מיעוטו היה מקפיד, משום רובו היה מקפיד. זאת אומרת, מדרבונו גזרו גם על רוב השערות אם הוא לא מקפיד, או אפילו אם קשור אחד אחד במיעוט השערות אבל הוא מקפיד, זה מפריע לו. שתאמרה וליגזר נמה על מיעוטו שאילו היה מקפיד, משום מיעוטו היה מקפיד. עונה הגמרא, לא, היא גופו, מיוטו היה מקפיד, זה גזירה. וענה ניקו וניגזר גזירה לגזירה, זה לא עושים. עד כאן. אז רשי לומד את הסוגיה הזאת בשיער, אבל זה לאו דווקא, הוא הדין מרוב גופוי. החידוש הוא שגם בשיער, רוב השיער, יש לו דין של רוב הגוף. כך אומר הריטבו, זה לפי רשי יצא חידוש כאן בגמרא. טוב. אומרה, נידו בזמנו, אין לו תבל עשה לא בעלה אלו. לפני הגמרא, קודם כל הדין, מה הדין, נגיד מה הדין דאורייסה. מדין תורה, נידע שרואה דם שבעה ימים, וביום השביעי מפסיקה וטהרה, תובלת בלילה ומותרת לבעלה. זובו לעומת זה, שהיא צריכה לספור שבע נקי, יכולה לטבול ביום השביעי ביום. או זובו קטנו, שסופרת יום כנגד יום, שסורה יום אחד, יכולה לטבול ביום, ואז בלילה היא תהיה מותרת לבינו. אומר רב, נידו בזמנו אינו תבל עשה לו בלילה. שלא היא בזמנו, עבר כבר היום,
היא לא הלכה לטבול בלילה, טובל הסבעים ביום, בין בלילה, יכולה לטבול למחרת ביום, לא אכפת לנו. רבי יכול לא לומר, בין בזמנו, בין שלא בזמנו, אינה טובלת, אלא בלילה. למה? משום שרח ביתה. אולי ביתה תראה שהיא חוזרת מהמקווה ביום, אז היא תגיד, רגע, אפשר לטבול גם ביום, אז היא תלך ותטבול בזמנו ביום, זה ודאי לא טוב. אז כדי שהבת לא תתבלבל, גזו שתמיד טובלים רק בלילה. אומרת הגמרא, ואף רב חזר בו, אף רב עוד הרבה. דאמר רב חייא בר אשי, אומר רב, נידו בין בזמנו בין שלא בזמנו, אין לו טובל אצלו בלילה משום שרח ביתו. אומרת הגמרא, למרות מה שלמדנו עכשיו, עתקין רב אידי בן הרש למתבל ביום דתמניה, ביום השמיני. למה? כי שם היה מפחיד לטבול בלילה, משום היבוסה, היו שם עריות. רבי יעקב תיקן בפפוני לטבול ביום השמיני משום גנבה, ורבי יהודה בפרומדיסה משום צינו, רובה במחוי זה משום אבולוי. אבולוי רשי אומר זה השומרים הגויים של העיר, לא אבולוי זה כל מיני בורות שהיו שם בדרך בלילה. אז בקיצור כתוב כאן בגמרא שבמקרה של צורך גדול שזה מפחיד ללכת בלילה אפשר לטבול ביום. אומר לרב פופה לרובה ולה בייה מכדי העידנה, שאנחנו שומרים שבע נקיים על כל דף כולו סוף אקזובוס שבינו רבונו. אז כך, בוא נפשך, אם האישה שראתה אדם ביום האחרון זה דם נידו, אז מתי נשלמה ימי נידו זו? בסוף היום השישי בלילה השביעי של השבע נקיים, ואפילו אם נזוב הגדוי לו, אז ביום השביעי ודאי אפשר לטבול. אז נטבלינו ביום עובד השביעו, למה רק בליל שמיני? אז ענו לו, משום לרב שמעון דתניא, כתוב בפוסוק, ובסוף ראשי והסיומים ואחר תיתו. מה זה אחר תיתו? אחר לכולו, שיהיה לזה רצף לשיב הנקים, שלא יתאיתו במפסקת ביניהם. זה הדרושה של תנא קמא. רב שמעון אומר אחר תיתו, אחר מה יעשה תיתו? מה פירוש? אחרי התבילה של היום השביעי יתרו אירו. זאת אומרת, יכולה לטבול ביום השביעי וכבר היא תאורה לבעלה. אבל אמרו חכמים, אסור לעשות כן, אסור לה לטבול ביום השביעי. למה? שמא תבוא לידי ספק, אולי היא תלך ותשמש עם בעלה, ואחרי זה אולי היא תראה דם ביום השביעי. ואם היא תראה דם ביום השביעי, נמצא שהיא סתרה את כל הספירה של השבע נקיים, לכן חכום אסור לטבול ביום. וזו הסיבה שגם אנחנו בזמן הזה ביום השביעי אסור לטבול, כי אולי איזוב הגדוי לו, ואם היא תטבול אולי בעלה ישמש איתה אחר כך, ואז אולי תראה דם ורחמון אל הצלל יתברר שהוא בוא על נידו עזובו. אומר אבונה, אישה יכולה לחפוף באחד בשבס ביום ראשון ותובלס בשלישי בשבס, יכולה לטבול בליל שלישי, זאת אומרת לשטוף את עצמה ביום ראשון ולטבול מחר בלילה ליל שלישי. למה? יש לי ראיה, אומר אבונה, שכן אישה חופפת בערב שבת וטובלת למוצאי שבת. מוסיף לחדש אבונה, אישה חופפת באחד בשבת וטובלת ברביעי בשבת, זאת אומרת בליל רביעי. שכן אישה חופפת בערב שבת וטובלת למוצא יום טוב שחל להיות אחר השבת. חידוש שלישי מחדש רבונה, אישה חופפת באחד בשבת וטובלת בחמישי, הכוונה בליל חמישי בשבת. מה הראיה? שכן אישה חופפת בערב שבת וטובלת במוצאי שני יומים טובים של ראש השונה שחל להיות אחר השבת. אם יהיה שבת וראש השנה ביום ראשון ועוד ראש השנה ביום שני, אז היא תטבול במוצאי ראש השנה. אם כן נמצא שיש שלושה ימים הפרש, אז לכן היא יכולה לטבול, לחפוף ביום ראשון ולטבול אחרי יום שני, שלישי, רביעי, בליל חמישי תטבול. כך אומר רב חיסדא, כך אומר אבונה. רב חיסדא אמר, מה פתאום, כולו, כל הדוגמאות שהבאת בשבת ויום טבע שאחר שבס ושני יום טבע שאחר שבס, זה אני מסכים איתך, זה אמרינה. אבל שכן, מה שלמדת מזה על סתם יום חול, זה לא ימרינה. למה? איך זה? אפשר, אפשר. איפה שאפשר להסמיך את החפיפה לטבילה, צריכים להסמיך.
איך זה לא יהיה אפשר שיש לנו שבת באמצע או שבת ויומים טובים? נו, אין ברירה, אז מתירים להרחיק את החפיפה מהטבילה, לא יהיה אפשר. ורב יאמר אמר, אפילו שכן המאמרינן, רב יאמר פוסק כמו רב הונה, חוץ לבר מאישה חופפת באחד בשבת וטובלת בחמישי בשבת ולמוצאי שני ימים טובים של ראש השנה שלאחר שבת ליס, אז אם זה כל כך רחוק שלושה ימים, זה אנחנו לא מתירים, אפילו שבאמת היה יום טוב אחרי שבת. למה? אז נגיד לה שתעשה את הדבר שאנחנו לא כל כך אוהבים, דחופפת בלילה וטובלת בלילה. למה לכתחילה אנחנו לא אוהבים שאישה תחפוף בלילה ותטבול? כיוון שזה כבר זמן טבילה, אנחנו מפחדים שהיא תמהר יותר מדי את החפיפה ולא תנקה את עצמה טוב, כי היא תמהר לטבילה, לכן רוצים שהיא תחפוף ביום בזמן שלא יכולה לטבול, ואז היא תחפוף בנחת. אבל איפה שיש שלושה ימים הפרש, אין ברירה, אז אומרים לה תחפפי במוצאי יום טוב של ראש השנה. דור השמירי מה היא הלכסה כרב חיזדה, שלא אומרים את השקן, שמתירים רק מוצא שבת ומוצא יומים טובים. ועוד חידוש, הוא כדמתר אצל רב יאמר, שרק אחרי שבת ויום טוב אחד, זאת אומרת רק אחרי יומיים מפרש, אבל אחרי שבת ושני יום טובים של ראש השנה, לא מתירים כמו רב יאמר. אמו אלו, אישה מהו שתחוף בלילה ותטבול בלילה? האם אני מפחד שכיוון שזה זמן טבילה היא תמהר ולא תעשה את הטבילה כמו שצריך? מרזוטר אוסר, רב חנינא מסור מתיר שורי. אמר לו רב עדה מסור למרזוטר, אתה מרזוטר שאתה אוסר, לא בוח יא ואוף דה בדביסו דה במורי ריש גולוסה. לא ככה היה הסיפור, שאשתו של במורי ריש גולוסה איקוט, היא התקוטטה עם בעלה ולא רצתה לטבול. עוזר רב נחמן בר יצחק לפיוסו, לפי שיט עשרה שרב נחמן בר יצחק היה חתנו של הנוסי, בא לפייס אותה. אמרו לי, הוא בא בלילה, אמרו לי, מה היה סיאשתו? תסגל המוחו, שמעת בא עכשיו, תבוא מחר. והוא הבין ויודה מה יקום, אמרו לי שמתכוונת לומר לו, לא חפפתי היום, אז איך אני אתבול הלילה? אמר לה, אמר, מה חסר לך? דודה חסרת? וכי חסרים לך קדרות לחמי מים? תשתקי חסרת? חסר לך כאלה ספסלים שיושבים עליהם בזמן הרחיצה? עבדי חסרת? חסר לך עבדים שחממו לך מים? תתבלי עכשיו. אתה רואה מפורש שרב נחמן בר יצחק סובר שחופפת בלילה וטובלת בלילה. דורש רובד, רובד דרש הלוכה למעשה בדרשה, אישה חופפת בערב שבת וטובלת במוצאי שבת. אמר לרב פופל רובן, איך אתה פוסק ככה? והשלח רבין ביגרתי, אישה לא תחוף בערב שבת ותטבול במוצאי שבת, ותמה על עצמך, היאך חופפת ביום וטובלת בלילה. בקושי תירו לכל אישה לחפוף ביום ולטבול בלילה, כי לא רצו שהיא תחפוף בלילה שאז היא תמהר, אבל להרחיק את זה יום שלם? זה לא יתירו. או בהינה תכף לחפיף או טבילו ולייקה. אומרת המראה, לכן הודר הוא כי רובי המוירי עלי ודורש. רובי העמיד עוד פעם המוירו, זה המוירו, כוונה כל רב שהיה נותן דרשה היה מעמיד המורה שיגיד את ההלכות בכל רב. אז רובי החזיר את המורה ודרש שוב פעם, דברים שאמרתי לפניכם תורסי מיוני ברב. כך אמרו בשמי רבי יוחנן, אישה לא תחלו בערב שבת ותטבול במוצאי שבת, ותמה על עצמך, איך חופפת ביום ותבלת בלילה, והנה סובור לחפיף ותפילה ולעיקה. מסכם את הגמרא והלכסה, אישה חופפת ביום ותובלת בלילה, והלכסה אישה לא תחוף אלא בלילה. כך שהלכסה, הלכסה את הסותר את עצמך, לא ייקש. עוד אפשר, עוד לא יהיה אפשר. מה הפירוש? איפה שיכולה לחפוף ביום ולטבול בלילה זה עדיף,
כדי שלא תמהר את החפיפו. אבל איפה שזה חל במוצאי שבת ואי אפשר, אז מה אומרים לה? תחפפי במוצאי שבת ואז תלכי לטבול. עד כאן דף סמך זיין.